אוקיי, שלום לכם וברוכים הבאים שוב לאקסל 123. היום אנחנו נתחיל לדבר על התאריכים באקסל. אז כמו שאתם רואים פה, יש לנו פה פונקציה של תאריך. אתם רואים, יש פה בתוך שורת הנוסחאות את הפונקציה הזאת. today, פתח סוגריים, סגור סוגריים. הפונקציה הזאת נותנת לנו את התאריך של היום. כל פעם שנפתח את הקובץ, היא תראה את התאריך של היום. בנוסף, אנחנו יכולים להשתמש בקונטרול ופ' סופית במקלדת, ואם אנחנו נקיש על המקשים האלה, אנחנו גם נקבל את התאריכים של היום. עכשיו, לגבי העיצוב של התאריכים. כל התאריכים האלה, כמו שאתם רואים פה, זה הכל אותו תאריך. הכל פה עניין של עיצוב. 2 לנובמבר 2012, היום, חודש, שנה. יום שישי, 2 לנובמבר 2012, 2.11.12, 2 בנובמבר באנגלית. כל אלה אני מעצב דרך העיצוב תאים, שדרך אגב אפשר להגיע לעיצוב תאים יותר מהר עם קונטרול 1, ואם אנחנו רוצים לעצב את התאריך הזה, אז אנחנו נכנסים פה מספר, תאריך, ואנחנו רוצים לעצב את זה ככה עם השעה, אז אנחנו מעצבים את זה ככה. כל התאריכים האלה מבחינת האקסל הם משקפים כמובן את אותו ערך. האקסל מתייחס לתאריך כמו אל מספר, בו אנחנו נראה מה מסתתר פה מאחורי המספר הזה. אנחנו עכשיו נהפוך את זה לעיצוב של מספר כללי, אישור, ואנחנו רואים כל התאים האלה, כל התאריכים פה שמעוצבים פה, כל אותו תאריך שמעוצב בדרך אחרת, למעשה הוא אותו מספר, והתאריך, האקסל משתמש בתאריך כדי לעשות חישובים, אם זה הפרש של